סרטון אחד ביום שמסביר לנו איך ניתן להשתמש ברשתות חברתיות בצורה יותר אחראית. היום נדבר על שיטה מאוד נפוצה של דיסאינפורמציה ברשתות חברתיות שנקראת הטעיה ויזואלית. המטרה של השיטה הזאת היא לשתף נרטיב מזויף שהחטופים מקבלים יחס הוגן, פייר ורחום על ידי אנשי החמאס. שיטת ההטעיה הויזואלית משתמשת בין היתר בתוכן אמיתי אשר עבר שינוי, מודיפיקציה או אפילו הוצאה מקונטקסט מקורי, מתלווה בנרטיב המזויף לאורך זמן ומפועפע על ידי אלפי חשבונות מזויפים ברשתות חברתיות, כי המטרה היא לחזק ולהעצים את אפקט כדור השלג ברשת החברתית. אנא מכם, לפני שאתם לוקחים חלק בשיח, תיזהרו.